בסרטון זה נכיר את יישומון הסווי ואת סביבת העבודה. סווי הוא כלי חדשני לבניית אתרים ועיצוב מסמכים ומצגות אינטראקטיביות. בסביבת עבודה ידידותית למשתמש, המאפשרת שימוש מגוון בסגנונות מדיה שונים. בשיעור זה נלמד כיצד נכנסים ליישומון הסווי, כיצד יוצרים מצגת, כיצד ניתן להעלות מסמך קיים ולהמירו למצגת, נחשוף את כלי העריכה והעיצוב השונים, נכיר את תבניות העיצוב, כמובן כיצד להוסיף מדיה, נזכור את אפשרויות התצוגה וכיצד ניתן לשתף את סווי. ראשית, יש להיכנס לחשבון אופיס 365 ולאחר מכן לבחור ביישומון סווי. לתחילת העבודה יש ללחוץ על כפתור "התחל בעבודה". אציין כי רק בכניסתכם הראשונה ליישומון יוצג עמוד זה. יצירת מצגת חדשה. זהו עמוד הבית של סווי. בכדי להתחיל בעבודה, יש ללחוץ על כפתור פלוס צור חדש. זאת תצוגת המסך של סווי במצב עריכה. ראשית נעניק כותרת לסווי. חשוב לציין כי אין סדר פעולות קבוע. ניתן להוסיף רקע מתאים לבחירתנו על ידי לחיצה על אזור הרקע. מצד ימין יופיעו אפשרויות שונות לבחירת רקעים. העלאת מסמך לעריכה. קיימת אפשרות להמיר מסמך קיים של וורד או פאורפוינט ולהמירו למצגת סווי. בכדי לעשות זאת יש ללחוץ על התחל ממסמך בעמוד הבית של סווי. יש לבחור את הקובץ הרצוי ולאחר מכן ללחוץ על כפתור Open בתחתית. תהליך זה נמשך מספר דקות ויש להמתין עד לסיום העלאת הקובץ. הקובץ הועלה בהצלחה והוסב לסווי. כל הכותרות מהמסמך המקורי יופיעו בתיבות טקסט נפרדות ויאפשרו עריכה והוספת תמונות בהתאם. אפשרויות עיצוב והוספת מדיה. ניתן לשנות את העיצוב בקלות על ידי לחיצה על תפריט העיצוב בראש העמוד. בצידו הימיני של המסך יופיע תפריט הכולל את אפשרויות העיצוב השונות. הקלקה על העיצוב הרצוי תשנה את הרקע, את גודל וסוג הפונט בכל המצגת. כמו כן, ניתן לבחור בכפתור ערבב מחדש הנמצא בראש העמוד, המאפשר מעבר בין עיצובים באופן אקראי. בואו נראה איך זה עובד. זאת דוגמה אחת של עיצוב. בכדי לבדוק עיצובים חדשים, אלחץ על ערבב מחדש. המערכת בחרה עיצוב אחר לחלוטין למצגת. בכדי לבטל, יש ללחוץ על כפתור חזור, ובכדי לאשר את העיצוב החדש, יש ללחוץ על ערבב מחדש פעם נוספת. אחד היתרונות הבולטים של סווי הוא השימוש הרב והמגוון של תמונות וסרטונים המוצאים ממספר מקורות מדיה. בואו נראה כיצד ניתן להוסיף תמונה או סרטון. בכדי לעשות זאת יש ללחוץ על כפתור ההוספה הנמצא בראש העמוד. התמונות והסרטונים שיופיעו בצידו הימיני של המסך יהיו בנושא הכותרת שהענקנו לסווי. לחיצה על כפתור מוצאים יציג את מגוון מקורות המדיה השונים להוספת סרטון או תמונה. בואו נראה מהם המקורות השונים. מקורות המדיה מגוונים וכוללים תכנים אישיים או מקוונים, וכוללים תמונות ממנוע חיפוש של בינג. ניתן לצמצם את מקורות המדיה לחיפוש ממוקד יותר, לדוגמה יוטיוב. לאחר בחירת סוג המדיה, ניתן לבצע חיפוש על ידי הזנת שם הסרטון או הנושא בתיבת החיפוש. להוספת הסרטון, יש להקליק על שטח התמונה או לגרור אותו לשטח עריכת הסווי בצד השמאלי של המסך. חשוב מאוד לשים לב לזכויות היוצרים כאשר אנו משתמשים במקור מדיה שלא אנו יצרנו. באופן אוטומטי, כל התמונות והסרטונים שעולים בחיפוש בטוחים לשימוש על ידי זכויות יוצרים. בכדי להסיר אפשרות זאת, יש ללחוץ על הכפתור המיועד לכך.
זהו, הסרטון נוסף בהצלחה לסווי. אפשרויות תצוגה ושיתוף. ניתן לשנות את פריסת הסווי, כלומר את כיוון הצגתו, על ידי לחיצה על כפתור פריסה הנמצא בראש העמוד. בצידו הימני של המסך יופיעו אפשרויות התצוגה השונות. ניתן להציג את המצגת כדף אינטרנט, אותו יש לגולל למטה. ניתן לבחור בפריסת הסווי לצדדים. אפשרות זאת הטובה ביותר לשימוש בטאבלטים. לחלופין, ניתן לבחור בהצגת מספר שקפים עוקבים. בואו נכיר את תפריט ההגדרות. יש ללחוץ על אייקון שלושת הנקודות בצידו השמאלי של המסך. לחיצה על אייקון זה יציגו את אפשרויות העריכה השונות. ניתן ללחוץ על הגדרות עבור סווי זה. ניתן לשנות את שפת התצוגה וכיוון הכתיבה לעברית. ניתן לקבוע הגדרות תצוגה מתקדמות, לדוגמה, לאפשר לצופים לשנות את פריסת הסווי. בנוסף, ניתן אף להגדיר הפעלה אוטומטית של סווי. זהו, הסווי שלנו מוכן. כעת רק נותר לשתף אותו. בכדי לעשות זאת, יש ללחוץ על כפתור שתף הממוקם בראש העמוד. לחיצה על כפתור זה תפתח את החלון שאנו רואים. כעת ניתן לקבוע עם מי שותף הסווי. רק עם אנשים השייכים לארגון או כל מי שיש לו קישור. יש לבחור את מטרת השיתוף, הצגה או עריכה. בכדי לשתף, יש להעתיק את הקישור. אם ברצונכם להגן על הסווי ולתת לו סיסמת כניסה, ניתן לעשות זאת תחת אפשרויות נוספות. ניתן לדרוש מהמשתמשים להזין את הסיסמה בכדי להציג או לערוך את המצגת. בסרטון זה הכרנו את יישומון הסווי, את סביבת העבודה ואת אפשרויות הייצוב השונות. הצטרפו אלינו לסרטונים נוספים בנושאי אופס 365.